שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ של פיקאנט. רגע, אולי הגיע הזמן שנכיר רשמית? שלום חברים, אני פיקאנט וברוכים הבאים לערוץ שלי. אז היום אנחנו הולכים לפתוח את ה-ATB הלבן כמו שביקשתם בתגובות. בואו נקווה להוציא פה רשם לבן. ועכשיו כולם יודעים כבר מה זה אומר. גולד או פולד. טוב, אז ככה, קודם כל הקלף המיוחד שקיבלנו בחבילת ATB. בואו נסליב ונעבור לחבילות. טוב חברים, אז היום היה לנו גולד מטורף. בואו נקווה לעוד פתיחות כאלה מטורפות. ועד הסרטון הבא, אשמח ללייק, עוקב, סאב ופעמון, וגם בערוץ שלי ביוטיוב. ועד אז, פיקה!